ברוכים הבאים לפודקאסט שלי, לפרק השני של אור חשוף, איזה כיף זה. אני חייבת לומר שכאילו כל פעם שאני כזה יושבת מול מצלמה זה מרגש מההתחלה. בגדול יקיר היה אמור לשבת כאן, כאילו אם הייתי יכולה להראות לכם, אז יש פה ספה והוא היה אמור לשבת כאן ופשוט לכתוב כזה את השניות, מתי הוא יכול להוציא איזשהו רילס טוב, ואמרתי גם ככה אני יושבת מול מצלמה, וגם ככה כל העניין הזה כאילו קצת מאתגר לי, אז גירשתי אותו. גירשתי אותו, והוא הלך לשבת לשתות קפה איפשהו, ועכשיו זה רק אני והמצלמה. אני צריכה פוקוס, כי באתי עם הרבה דברים. בגדול, גם היום באתי לא ממוקדת, אני לא יודעת על מה אני הולכת לדבר. כתבתי לי מלא תובנות, מלא דברים שעלו לי, ופשוט כתבתי את זה כזה בנקודות, ואני מאמינה שאנחנו נזרום. אז אנחנו מתחילים. פרק קודם סיפרתי על ההחלטה ששינתה את חיי. הבחירה שבחרתי לעשות, שבעצם עזבתי את המרכז, עזבתי את הבית שלי, עזבתי את העבודה, עזבתי חברים, עזבתי כל מה שאני מכירה, הרסתי מזוודה ועברתי לאבא שלי בגיל 28. סיפרתי על כמה הייתי בטוחה שאני באה להרים את העסק שלי, וכזה תוצאות וכסף ועניינים, וכמה היקום ובורא עולם בחר לקחת אותי למקום אחר לגמרי, ובעצם עברתי תהליך משוגע עם עצמי, ריפוי פנימי, וב4 חודשים האלה השתניתי פלאים, אני כאילו לפעמים כזה תופסת את עצמי בסיטואציות, ואני אומרת, הודיה, זו את? איפה ההודיה של פעם? וזה פשוט הזוי שאנשים חושבים ששינוי לוקח כל כך הרבה זמן, נכון? שללכת למטפלת איזה שנה, זה כאילו מה שיעזור להם, והם לא מבינים שפשוט ברגע שאתה מתמסר אל הלא נודע, ברגע שאתה פשוט משחרר את כל מה שאתה מכיר, משהו חדש נולד. וזה כמו עצים, נכון, עצים של פירות, שנניח יש איזה פרי שכזה נופל לאדמה, והרבה אנשים אומרים, הפרי הזה רקוב, הוא לא יצא ממנו שום דבר, אבל בעצם הוא נרכב, והגרעינים שלו נופלים לאדמה ומשרישים שורשים, ואז עץ חדש גדל. וזה בעצם מה שקרה לי, אני נפלתי, נרכבתי, ליטרלי, כל מה שאני מכירה נרכב, השרשתי שורשים ובניתי עץ חדש, ואחרי 4 חודשים אני כאילו לשבת פה באולפן ולצלם את הפודקאסט שלי. מבחינתי זה היה בגדר חלום, וכל פעם שאני באה לפה אז אני אומרת תודה לבורא עולם, וגם אנחנו נדבר על זה, על החזרה שלי ועל הקרבה שלי לבורא עולם שוב. בכל מקרה באתי לפה באלן, מה שיבוא יבוא, אני מאמינה שאני אצליח לחבר לכם הכל ביחד, אני פותחת את הטלפון כדי שיהיה לי את כל הנקודות, הלוואי והייתם רואים אבל כאילו מלא נקודות, אני לא יודעת איך אני אצליח, אבל לא נורא, אנחנו מתחילות, אוקיי. אז בעצם, כמו שאמרתי, פרק קודם סיפרתי על הבחירה שלי לעזוב הכל, וכשעברתי לאבא שלי, גם דיברתי על זה אתמול באינסטגרם, אחד הדברים שלמדתי בתקופה האחרונה היה לשחרר שליטה. עכשיו אני לוקחת אתכם שנייה לפני 1.5 חודש בערך, אני ואחותי הייתי אצל אחותי, היא גרה בזיכרון יעקב, והלכנו למערת החזירים, זה כזה מקום מהמם, מי שלא היה ממש ממליצה, זה כזה עולים בסולם, וזה משקיף ממש על כל הים, ורואים את הרכבת, ובעצם הייתה לי את השיחה, אמרתי לה, אני לא יודעת מה לעשות, אני מרגישה שאני גז על ניוטרל, ואני ממש מנסה להרים את העסק, וכאילו אני מנסה שדברים יתחילו להניע, ושום דבר לא מניע לי, והיא אמרה לי, את חייבת להרפות, את חייבת לשחרר שליטה, את חייבת להפסיק לנסות, להיאחז באיזשהו משהו, ולדהור לשם, ובעצם קלטתי שאני ממש רצה על הגלגל הזה של האוגרים, אני רודפת אחרי הזנב של עצמי בלי לשים לב, בעצם מה שקרה זה שמגיל קטן מאוד עניין אותי מה אני אמורה לעשות בעולם, מה התפקיד שלי, והלכתי למתקשרים, והלכתי ליועצים ולנומרולוגים, וכולם אמרו לי, את צריכה להיות NLPיסטית, את צריכה להיות קואוצ'רית, את צריכה לעזור לאנשים, ובעצם זו המטרה, תחשבו שכאילו יש לי ככה משקפיים, מי שלא רואה אותי אז אני שמה כזה ידיים, ואני לא רואה את הצדדים, אני לא רואה את מה שיש פה, וראיתי את המטרה, וכאילו דהרתי לשם, ובלי לשים לב, התעייפתי. זה כבר לא עשה לי טוב. ובאותו רגע שדיברתי עם אחותי, אמרתי, אני משחררת שליטה. עכשיו, אני רוצה לדמות לכם את זה, אוקיי? תחשבו שאני ממש לופפת את היד שלי, ממש מקבצת אותו לאגרוף, אוקיי? מי שלא רואה, אני ממש מקבצת את היד. אין מקום לשום דבר להיכנס. אני לא יכולה להכניס שום דבר, וגם שום דבר לא יכול לצאת. זה בעצם כשאני נאחזת במשהו. אני נאחזת בעסק, אני נאחזת במערכת יחסים, אני נאחזת בחברים, אני נאחזת באנשים שלא עושים לי טוב, אבל אני נאחזת כי אני מפחדת שאם אני אאבד את זה, אז אני אהיה בחוסר ודאות, אז אני מעדיפה להאחז, נכון? כדי להיות במקום המוכר. אבל אם אני אפתח את היד, אני פשוט נותנת לדברים להתיישב, וגם למה שלא רלוונטי, אני נותנת לו פשוט לנזול מהיד. וזה מה שקורה כשמרפים, כשמשחררים שליטה. כשמרפים, נותנים לדברים חדשים להיכנס, להתיישב.
יש לנו נטייה לרצות להיות במקום המוכר. אם זה העסק שלי וזה הבייבי שלי מגיל 16 וזה מה שאני רוצה לעשות, וזה מה שאמרו לי שאני צריכה לעשות, אז אני אחז בזה, כי זה מה שאני מכיר, זה מה שאני יודע. והרבה אנשים מפחדים, זה מה שקרה לי, הרבה אנשים מפחדים לפתוח את היד ולהרפות ממה שכבר לא עושה להם טוב, הם מסרבים להבין שזה לא עושה להם טוב, כי הם רוצים להישאר במקום המוכר, כי אם לא יהיה לי את זה, מה זה יגיד עליי? זו התדמית שהייתה עליי, וגם דיברתי על זה בפודקאסט קודם, שתמיד הייתי הולכת עם בלייזרים כזה, שיראו שאני חשובה, ואני כזאת רצינית, ושיש עליי, זה היה התדמית שלי, נכון? אני בעלת עסק, אני מלווה נשים, אני עוזרת להן, ככה הצגתי את עצמי, זה היה התדמית שלי, והיה לי מאוד מפחיד לפתוח את היד ולהגיד, אני לא יודעת מה אני. אתם יודעים איזה מפחיד זה? לפני חודש הלכתי לים, והכרתי שם את המציל, התחלנו לדבר, והוא הפך להיות באמת החבר הכי טוב שלי, תמיד יש לנו שיחות נפש, והוא שאל אותי מה אני עושה, וזו פעם ראשונה שאמרתי לו, אני לא יודעת, אני לא עושה שום דבר, אני כאילו, אני מופתלת, אני מגלה את עצמי, והוא כאילו, מה? מה, את לא עובדת? ואמרתי לו, לא. ופתאום קלטתי באיזה רוגע, ובאיזה שלווה אמרתי לו את זה, והרבה אנשים נוטים להאחז בתדמית הזאת שיש להם, כי אם לא תהיה להם את התדמית הזאת, אז מי הם בכלל? וזה מביא אותי לנקודה שרציתי לדבר עליה, שהרבה אנשים בטוחים שהם חייבים להתאמץ ולעבוד ממש קשה עבור הייעוד שלהם, והם צריכים לעבוד ממש קשה עבור העסק, והם צריכים לעבוד ממש קשה בשביל לעשות את ה100,000 שקל, את ה40,000 שקל בחודש, כי זה גם מה ששמענו מילדות, כי ההורים שלנו לא ילדו משהו אחר, וזה גם מה שאנחנו שומעים פה, נכון? עכשיו אני לוקחת אתכם שנייה לזה שאמרתי שמאוד התחברתי לבורא עולם, באתי מבית דתי, ואבא שלי, הבן אדם הכי צדיק והכי טהור שאני מכירה, באמת הוא גם בן אדם דתי, וכשעברתי אליו, הייתי כזה כאילו חצי קלאץ' בדת, ועם התקופה שלי אצלו, מצאתי את עצמי מאוד מתחברת לבורא עולם, אבל לא בגלל שכאילו אני מושפעת מהסביבה והייתי בבית דתי, אלא כי בורא עולם היה המקום היחיד שהרגשתי שזה המקום הטהור, זה המקום הקדוש, זה המקום שאני יכולה לפרוק את מה שאני מרגישה, בלי שישפטו, שפשוט יקשיבו, ומקום שגם ייתן לי מענה. מקום שבאמת ייתן לי מענה, ובעצם מה שהבנתי זה שבורא עולם הרי יצר את העולם באלפית השנייה, נכון? עזבו את הפרשנויות שאומרים שהוא יצר את העולם והרס אותו כדי שהוא יהיה מדויק, אבל אם שנייה מסתכלים על הפשט, על פרק בראשית, על ספר בראשית, בורא עולם אומר, ויאמר אלוהים, ויהי יור וכן יהיה, ויהי רקיע על פני המים וכן יהיה, נכון? עכשיו, אם אנחנו, כל הנשמות פה, כל האנשים בכדור הארץ, אני מדברת שנייה בארץ ישראל, אנחנו בעצם צלם מצלמו, נכון? אנחנו חלקיקים מהנשמה שלו, ואם לבורא עולם לקח באלפית השנייה לברוא את העולם, באלפית השנייה ליצור חיים, ליצור חיות, ליצור טבע, אור, לא משנה מה, אז אם אני צלם מצלמו, ואם אני חלק ממנו, אני ובורא עולם אותו דבר, למה שאני אתאמץ קשה עבור העסק שלי? ואני שנייה מחזירה אתכם לזה כשעברתי לאבא שלי, אז באתי עם המחברת הזאת, נכון? שתעשי ככה ותעשי ככה ותעשי ככה, ובעצם הייתי מוצאת את עצמי, יושבת כל יום מול המחשב, מסיימת אימון, מ-10 בבוקר עד 8 בערב, יושבת על המחשב, ומנסה כאילו, יאללה, ועושה דפי נחיתה, ועושה זה, ועושה זה, ועושה זה, ובלי לשים לב זה רוקן אותי. וכשהגעתי להבנה הזאת שוואלה, אני רוצה לעשות משהו שעושה לי טוב, שאני קמה בבוקר ואני קופצת באושר, שכאילו כיף לי, שאני לא ארגיש שאני מתאמצת, בגלל זה יש את המשפט הזה שכשאתה עושה מה שאתה אוהב, אתה לא באמת עובד. אם אתה עובד קשה עבור מה שאתה חושב שאתה צריך לעשות, אתה לא באמת עושה את מה שאתה אוהב. אתה פשוט עושה את מה שהחברה אמרה לך, את מה שאנשים אמרו לך, אולי את מה שההורים, אבל ברגע שתעשה את מה שאתה אוהב באמת, ותקשיב ללב שלך, ותפתח את היד, ותשחרר אחיזה מכל מה שלא עושה לך טוב, אתה לא גם חייב להרגיש שזה לא עושה לך טוב. לפעמים הגוף פשוט יודע, נכון? יש כאבי בטן וכאבי ראש, הרי לא סתם יש את שפת הגוף, לא סתם, הגוף מדבר, הגוף מדבר את מה שהוא מרגיש. ברגע שאתם לא עושים את מה שאתם אוהבים באמת, אתם תרגישו את זה, והדבר היחיד שאתם צריכים לעשות זה לפתוח את היד, ולהרפות, ולתת לדברים להיות, וגם לכאוב. אנשים בורחים מהכאב, הם חושבים שאם כואב, או שאם יש לי יום שאני קמה ואני בוכה זה רע, כי לימדו אותנו מילדות, אל תבכה, אני אתן לך עונש, אתה תעמוד בפינה, נכון? ואז בעצם קישרנו במוח שלנו, שאם אני בוכה, או אם אני כועסת, או אם יש לי יום לא טוב, אז זה לא טוב, ואני מנסה ישר לברוח לדופמינים, לסיגריות, לגלילה ברשתות, לדברים שכאילו, רק שאני לא ארגיש רע, אבל ברגע שאתם תשבו בחושך, ברגע שאתם תשבו בכאב, תרגישו את הכאב, תבינו שנייה מה קורה ותתמסרו לו, אני אומרת לכם שהתובנות הכי גדולות שנפלו אליי, זה כשהרפאתי מכל דבר שאני מכירה, ששחררתי מהעסק, ששחררתי ממרדף אחרי כסף, ששחררתי ממערכות יחסים,
נתתי לכאב פשוט לחלחל לי בתוך הורידים, ושם נפלו לי התובנות הכי חשובות, וזה מה ששינה אותי. כאילו במשך שנים ניסיתי להשתנות, במשך שנים ניסיתי להיות בן אדם אחר, לשנות דפוסי התנהגות, לשנות את המיינדסט שלי, ולא הבנתי שברגע שאני פשוט ירפה, דברים התחילו להשתנות, דברים התחילו לזוז. אנחנו כל הזמן במרדף כזה, נכון? אנחנו חייבים כאילו להיות בתנועה, אבל אנחנו מוצאים את עצמנו על הגלגל הזה של האוגר, בלי לשים לב, ואם שנייה תעצרו ותרדו מהגלגל, תגלו שיש עוד מלא דרכים ללכת בהם, ולא רק הגלגל הזה שאתם מכירים. וזה משהו שממש היה לי חשוב לדבר, וגם כתבתי על זה פה, על התמסרות לתהליך ועל לשחרר. עכשיו, כתבתי פה המזגן בממד. אני רוצה שנייה לומר לכם משהו. אני שנה אצל אבא שלי בממד, ולא היה שם מזגן. כאילו יש בכל הבית מזגן, בממד לא היה מזגן, וכזה אמרתי, יואו, איזה באסה, למה אין פה מזגן? וחם לי, ואוגוסט, וזה, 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 וכל הזמן אמרתי לו, ואמרתי, יודע, תשחררי, יאללה, תתמסרי, כן, זה, יש, אין. יומיים אחרי זה אבא שלי בא ואמר לי, התקנתי לך מזגן, קבעתי התקנה בממד של מזגן, מזל טוב. ואומנם זו דוגמה מאוד פשוטה, ואומנם זו דוגמה שיכול להיות שתיראה לכם מאוד שונה, אבל מבחינתי זה היה פשוט הלם. איך אני משחררת ומפסיקה לרדוף אחרי משהו, והוא פשוט מגיע אליי. וזה בכל דבר, זה בלחפש דירה, בלרדוף אחרי דירה. אנחנו בטוחים שאנחנו צריכים להתאמץ כל כך עבור דברים, אבל מה ששלכם נועד להיות שלכם. אם מערכת יחסים לא צולחת, היא לא אמורה להיות שלכם, לא משנה כמה תתאמצו, לא משנה כמה תיתנו. אם הבית הזה שאתם נורא רוצים לחתום עליו חוזה, הוא לא עובד, הבעל דירה רוצה, לא יודעת, דרישות מטורפות, ואתם מנסים בכוח וזה לא עובד, תשחררו. מה ששלכם, יהיה שלכם, לא משנה מה תעשו. זה כאילו, אם תבינו שפשוט בורא עולם מושך ככה בחוטים, ומסדר הכל לפי איך שהוא רוצה, ההרפיה הזו שתהיה לכם, ותבינו שהכל מתמגנט אליכם, ומה שבורח מכם זה מה שלא אמור להיות שלכם, המיינדסט שלכם משתנה לחלוטין. ברגע שאני הבנתי שהחיים שלי לא קוראים לי, הם קוראים עבורי, ברגע שאני הבנתי שבורא עולם שולח לי את מה שצריך להיות שלי, ולוקח ממני את מה שלא צריך להיות שלי, וההרפיה הזו, ההתמסרות לתהליך, אני אומרת לכם, ברגע שהרפאתי, דברים התחילו לבוא אליי. הצעות עבודה, כספים, אנשים, הזדמנויות, ואני אומרת, איזה מטורף, אם רק אנשים היו יודעים את הדבר הזה, זה כאילו פסיכי. שנייה, אני פותחת את הפתקים שלי כדי להבין על מה אני רוצה לדבר, שאני לא אתפזר. וואו, יש לי יותר מדי, על מה אנחנו נדבר? אוקיי, אני רוצה לדבר על ריפוי, כי גם מאוד חשוב לי לדבר על דברים, וגם כשאני יוצרת תוכן באינסטגרם וברשתות, וגם כשאני מדברת עם אנשים, ממש חשוב לי, מה זה חשוב לי? זה מה שאני עושה, זה אני מאמין שלי, לדבר את מה שאני באמת חוויתי על בשרי. אני לא מאמינה שבן אדם שלא עבר תהליך, יכול להעביר תהליך אנשים אחרים, וזה מישהי שממש חשובה לליבי אמרה לי את זה, היא אמרה לי, את לא יכולה להוקיר דרך אם לא עברת את אותה הדרך, וזה בדיוק מה שאני עושה. גם הדברים, גם הפודקאסטים שאני אומרת פה, ממש חשוב לי לדבר את הדברים שאני בעצמי חוויתי על בשרי, ואני רוצה לדבר על ריפוי. בעצם, הרבה אנשים חושבים שריפוי זה להפוך להיות בן אדם מושלם, זה שטריגרים ישנים לא מנהלים אותי, זה שאני קמה בבוקר והשמיים ורודים והעולם ורוד, ושום דבר לא מנהל אותי ואני אפי, אז ממש לא. ריפוי לא נראה ככה, ריפוי זה טריגרים ישנים עדיין נלחצים, כי כשיש לי פצע ממש עמוק, ואני מטפלת בו כמו שצריך, והוא עובר, הצלקת עדיין נשארת, היא לא עוברת. בריפוי הכפתורים עדיין ימשיכו להידלק. הם עדיין ילחצו עם אותם אנשים שהכרנו, עם אנשים חדשים, אבל בריפוי התגובות השתנו. פתאום אני אצליח לנהל את זה, פתאום אני אצליח לעמוד מול זה ולהגיד, וואלה, זה לא מנהל אותי. וואלה, כל המערכת שלי לא עכשיו מאבדת שליטה, כל מערכת העצבים, אני לא כאילו בורחת לסיגריות, או אני לא בורחת לאלכוהול. ובריפוי אמיתי, אנחנו נמשיך להיות מאותגרים על ידי כפתורים, ואנחנו נמשיך להיות מאותגרים על ידי סיטואציות, ובורא עולם והיקום תמיד יבחנו אותנו, אבל אתם תדעו שאתם באמצע ריפוי, או שעברתם ריפוי אמיתי, ברגע שתעמדו מול סיטואציה שפעם שיגעה אתכם, שהרגשתם שאתם עוד שנייה מורטים שערות מעצבים, וכאילו, תסתכלו על זה ותגידו, אוקיי, זה לא שלי, זה לא האנרגיה שלי. וב4 חודשים האלה, אני מדברת על זה הרבה, אבל ממש חשוב לי להסביר שב4 חודשים האלה, זה מה שקרה לי. כאילו הייתי בטוחה שאני באה לאבא שלי, וזהו, ושום דבר לא ינהל אותי יותר, ובעצם
הסיטואציות שבעבר עברתי, בעבר חוויתי, חזרו לחיים שלי, רק שהפעם הצלחתי לנהל אותם בצורה טובה יותר, בצורה נכונה יותר. וזה לוקח אותי שנייה לכל עניין המחשבה האוטומטית וההתנהגות האוטומטית. זה מי שאני, לא טוב לך, יאללה, ביי, זה פוגש אותנו במערכות יחסים, זה פוגש אותנו בבוסים מול העבודה, זה הורס מלא מערכות יחסים. אגב, אני כאילו הבטחתי לעצמי שבמערכת יחסים הבאה שלי איתו או איתה, אני לא יודעת מה שיבוא, אני מתחתנת ואני עושה הכל כדי לגרום למערכת יחסים הזאת להצליח. אני ממש לא מאמינה בזה ש80%, 90% מהאוכלוסייה פשוט מתגרשים נטו כי הם לא מוכנים להשקיע במערכת יחסים הזאת, והם לא מבינים שמערכת יחסים זה עבודה. וכשדיברתי על זה, על מחשבה אוטומטית, על התנהגות אוטומטית, שהם בטוחים שאם הם נולדו או אם הם הפכו להיות עצבנים, קורבנים, חושבים בצורה שלילית, כאילו זה מי שהם, נכון? זה מה שנגזר עליהם, אבל ברגע שתבינו, וגם דיברתי על זה בקטנה, ברגע שתבינו שאתם לא הסיפור שסיפרתם לעצמכם, ברגע שתבינו שאתם יכולים ליצור מרווח בין המחשבה האוטומטית לבין המחשבה שתצא, או לבין הדיבור האוטומטי, לבין הדיבור שייצא, אתם תבינו שיש לכם יכולת לשלוט על החיים שלכם. בעצם מה שקורה זה שקורה איזשהו אירוע חיצוני, נכון, לא יודעת, הבוס בעבודה צועק עליי, כל המערכת שלי נדלקת, טין, אני כאילו, הוא מזלזל בי, הוא לא מכבד אותי, הוא לא מערך אותי, זה מציף לנו סיטואציות מעבר, שהיינו באותן סיטואציות במערכות יחסים, מול חברים, הגוף משחזר את אותה תחושה, אני בטוחה שאני נמצאת באותה תחושה, בום, האוטומט צץ, ואני ישר מגיבה בצורה אוטומטית של אימפולסיביות, של צעקות, של להיסגר, נכון? כי זה מה שהגוף מכיר. הגוף בסך הכל זה מערכת ממש ממש חכמה, ואם נלמד לשלוט עליה, ואם נלמד ונבין, שהגוף משחזר את אותה פעולה, זאת אומרת, תחשבו שעכשיו אני עוברת סיטואציה, אוקיי, הכרתי את יקיר, את הבחור של הפודקאסט, לא יודעת, נפגעתי ממנו במשהו, ומחר אני הולכת לצלם פודקאסט חדש, והבחור שם אמר לי בדיוק את מה שיקיר אמר לי, לא בהכרח זה קשור לאותה סיטואציה, אבל הגוף שלי ישחזר בדיוק את אותה התנהגות, ואני שנייה לוקחת אתכם למשהו שקרה לי אתמול. אתמול דיברתי עם בן אדם שלא הייתי איתו הרבה זמן בקשר, ואני ממש ממש אוהבת אותו, וממש ממש כאילו קרובה אליו, ובעצם נקלענו למין סיטואציה שהרגשתי שהחזיר אותי אחורה לפני חצי שנה. כל המערכת שלי השתתקה, וכאילו, ובכי, ואני הרגשתי שאני נמצאת באותו דבר, ואני אומרת, לא, זה לא קורה לי עוד פעם, זה לא קורה לי עוד פעם, ובאלפית השנייה, תפסתי את עצמי ואמרתי, אודיה, זה לא אותו מקרה, זה לא אותו דבר. הגוף שלך פשוט משחזר בדיוק את אותה סיטואציה, כי הוא מתייק את הזיכרונות, את הסיטואציות הראשונות סיטואציות הראשונות שחווינו, הוא מתייק אותם, ובעצם כל פעם שנחווה את אותה סיטואציה, הוא ישלח הוא בעצם ישלח את ההתמודדות הראשונה שהוא הרגיש, נכון? אם עברתי פרידה, ובאותה פרידה הייתי ברצפה, שברים, כאילו שבר כלי, אין אותי, אז פעם הבאה שאני אעבור פרידה, לא בהכרח שאני אמורה להיות ברצפה, אבל בגלל שזה מה שהגוף מכיר, זה מה שהוא יעשה, וזה מה שהוא ישחזר. וגם היום בבוקר אני רוצה לומר לכם שקמתי עם בחילות נוראיות, באמת, הרבה זמן לא חוויתי בחילות כאלה, ופעם האחרונה שחוויתי בחילה כזו, הייתה לפני 2 בערך, ששתיתי מלא, וכאילו הרגשתי שאני לא בטוב, הגוף שלי לא היה בטוב, ומצאתי את עצמי בדרך לפה, מצאתי את עצמי נכנסת לסטרס, הגוף שלי כאילו הרגיש אותו דבר, כאילו עכשיו שתיתי מלא אלכוהול ובחילות, ואז אמרתי לעצמי, אודיה, תנשמי, וברגע אחד קלטתי שהגוף משחזר את אותה סיטואציה, ואמרתי, אודיה, סטופ, לא שתית אלכוהול, לא איבדת שליטה, בסך הכל יש לך בחילות, לקחתי שלוק מים, ותוך שנייה הרגשתי בסדר, אם רק נבין שיש לנו יכולת לשלוט על החיים שלנו, אם רק נבין שאנחנו יכולים באמת ליצור את המציאות שלנו, ואנחנו לא צריכים לעבוד כל כך קשה בשביל לרדוף אחרי דברים, אם רק נבין שהכל מתחיל ונגמר פה, במחשבה שלי, במה שאני מספרת לעצמי, אם שנייה נשים את הפוקוס של התוצאות, והכסף, והנראות, והמותגים, נשים את זה שנייה בצד, ונתרכז בי, במה שאני מביאה לשולחן, באיך שאני מגיבה לסיטואציות, אני יכולה עכשיו כאילו לכבוש את העולם, אני יכולה להיות ראשת ממשלה עם בעלי, אני יכולה להיות מנכ"לית של איזו חברה מטורפת, אני יכולה לנהל את העולם הזה, אם רק אני אחליט, אני לא מחליטה, כי זה לא מה שבא לי לעשות, אבל ברגע שאני אחליט שאני רוצה מטרה מסוימת, ואני אתמקד באיך אני מרגישה מול המטרה הזו, ולא באיך אני משיגה את זה, זאת אומרת, לא חיצוני, יותר פנימי, כל המיינדסט ישתנה. וואי, אני מרגישה שכאילו דיברתי פה על הרבה דברים, ואני לא יודעת אם אני אצליח לקשר הכל ביחד, אבל לשנות את נסיבות חייכם, לשנות
את החיים שלכם, את התוצאות, את הכסף שאתם רוצים לעשות, זה לא להתרכז בחוץ, זה להתמקד בבפנים. אני ממש מרגישה שהפרק הזה כאילו קצת לא ממוקד לי, אנחנו נעלה אותו בכל זאת כי אני דוגלת באותנטיות, אבל אני ממש מרגישה שאני לא מצליחה לבטא את מה שאני מרגישה. אוקיי. אם כבר מדברים על מחשבות אוטומטיות והתנהגויות אוטומטיות, אז גם משהו שיצא לי להתקל בו, בתקופה הזאת שאני אצל אבא, הרבה אנשים כזה יצא להם לראות את השינוי שאני עושה, ובאיזשהו מקום זה יהיה עליהם, ואני יכולה גם להבין למה, ואז שמעתי מילים כמו, סתם אני נותנת מילים, כן? אני לא רוצה לומר את המילים שאמרו לי, כדי שזה לא יחבר לאותו בן אדם, אבל נניח אומרים לכם, אתה עצלנית, אתה עצלן, אתה דחיין, איזה מכוער אתה, או איזה מעצבן אתה, ואז אנחנו לוקחים את זה אישי, נכון? אנחנו בטוחים למה הוא אמר לי את זה? למה הוא מדבר אליי ככה? ואנחנו נפגעים. ובעצם, כשאנחנו מבינים שאותו בן אדם שאמר לנו את הדבר הזה, אותו בן אדם שהתייחס אלינו באותה צורה, אותו בן אדם שניתק לנו את הטלפון בפנים, שצרח עלינו, שקילל אותנו בכביש, שאנחנו לוקחים את זה אלינו, אבל ברגע שאנחנו נבין שאותו בן אדם מדבר אלינו כי הוא חווה איזשהו משהו, כי הוא חושב על עצמו שהוא מכוער, כי הוא חושב על עצמו שהוא דחיין, שהוא עצלן, אנחנו נגיד, וואו, אתם מבינים כמה תסכול וכמה מאמץ אתם יכולים לחסוך לעצמכם, אם רק כאילו תסתכלו על הסיטואציה ותגידו, הוא מדבר אליי ככה לא כי אני באמת כזאת, הוא מדבר אליי ככה כי זה מה שהוא מרגיש על עצמו, כי זה מה שהוא חושב על עצמו. הוא בטוח שהוא לא טוב, הוא בטוח שהוא לא מספיק, הוא בטוח שהוא בחיים לא יוכל להשיג את העסק הזה, את הכסף הזה. אז הוא מדבר איתי את המפת עולם שלו. אנשים הם כמו שיקוף, יש לנו כזה מין רדיו פנימי, שהוא נכון, יש את הסלילים האלה של פעם, של הקלטות שהיו מסתובבים ככה, אז הם כל הזמן בלופים, ובעצם האנשים מסיפורים פנימיים, מספרים לעצמם, אני לא מספיק, אני לא טוב, אני לעולם לא יוכל להשיג את העסק הזה, אני לעולם לא יוכל להשיג את הסכום כסף הזה, אנשים לא רוצים אותי, אנשים לא אוהבים אותי, אני מכוער, אני שמן, לא משנה מה, כל אחד והסיפור האישי שיש לו, ואז כשהוא מדבר עם בן אדם חדש, הוא לא מכיר קלטת אחרת, נכון? זה הקלטת שהוא הכניס לתוך הגוף, אז הוא עושה פליי, וזה מה שיוצא לו, ואז אותו בן אדם שעומד מולו, בטוח שהוא מדבר עליו, שהוא אומר לו שהוא לא מספיק, ושהוא לא טוב, ושהוא מעצבן, ואז אנחנו לוקחים את זה אישית, למה הוא דיבר עליי ככה? זה לא, למה? ואנחנו נפגעים, ואז בום, ובלגן, ודרמות, וריבים, ופיצוצים, ופרדות. אבל אם רק שנייה נבין שאותו בן אדם ששם את הקלטת ולחץ פליי, ודיבר איתי את מה שהוא חושב על עצמו, ואני ידע לעשות מרווח בין מה שאותו בן אדם חושב על עצמו, לבין מה שאני, כל הדרמה, וכל הבלגן, וכל הפיצוץ, וכל הפרדות לא יקרו. אתם מבינים כמה פרדות, כמה גירושים, כמה דברים קורים במערכות יחסים, מחוסר תקשורת. באמת אחד הדברים שלמדתי מהמערכת יחסים האחרונה שלי, זה תקשורת. היום כל דבר שלא ברור לי אני שואלת, רגע, התכוונת לככה וככה? רגע, אבל כשאמרת לי את המילה הזאת, זה תקשורת, ואני יכולה לומר לכם בוודאות, שרוב מערכות היחסים, ורוב הזוגות הנשואים, ורוב הפרטנרשיפ, וכל דבר שלא צולח, זה כי אין תקשורת וכי אין אמון. כשאנחנו מגיעים למשבצת ביחד, כשאני מגיעה ביחד עם משבצת למישהו, לזוגיות, ואנחנו רוצים לבנות משהו, אנחנו לא מבינים שאני בעצם מספרת את הקלטת שלי, אני מספרת את הסיפור שלי, הוא מספר את הסיפור שלו, וביחד אנחנו סוללים דרך חדשה. אם רק נבין אם רק נלמד להכיר את הסיפור, נכון, זה כמו לקרוא ספר. תן לי את הספר שלך, אני אקרא את הספר שלך, נבין מי הדמות הראשית, מה מפעיל את הדמות הזאת, מה כואב לה, מה כן לעשות, מה לא לעשות. אנחנו נוכל ליצור ביחד דרך שהיא חדשה. אנחנו נוכל ליצור ביחד ולכתוב ביחד סיפור חדש. ובעצם מה שקורה זה שאני בטוחה שזה הסיפור שלי, זה מה שנכון, זה מה שאני רוצה לדבר, והוא בטוח שזה הסיפור שלו, זה מה שנכון, כי לימדו אותנו שיש נכון ולא נכון, שיש רע וטוב. אין דבר כזה. המציאות היא סובייקטיבית. אם אני רואה עכשיו את העולם, זה כי אני רואה את העולם במשקפיים שלי. אין מציאות אובייקטיבית חוץ מבורא עולם שרואה הכל. אין דבר כזה מציאות אובייקטיבית, ואנחנו בטוחים שהמציאות שלנו היא הכי נכונה, ובעצם זה מה שקורה כשאנחנו מול בן אדם, וזה מה שמפעיל את כל הכפתורים ואת כל הלחצנים. ואני אומרת, אם רק אני אשב לדייט עם מישהו, ואני אשאל אותו, מה הכפתורים שלך? מה כואב לך? מה מכאיב לך? מה מתרגר אותך? ואני אלמד מה כואב לו, לא מתוך מקום של בא לי ללחוץ לו, נכון? ולהכאיב לו בפצע, אלא מתוך מקום שאני רוצה באמת לדעת מה מכאיב לו, ואני אלמד את הסיפור שלו, והוא ילמד את הסיפור שלי.
אתם מבינים כמה זה יכול לשנות? כי אנחנו מגיעים לדייט ראשון, ומה קורה בין כמה אתה, בת כמה את, איפה עבדת, מה את עושה בחיים, מה את אוהבת, מה את מחפשת בגבר שלך, נכון? הרבה חיצוני. לא יצא לכם לשבת בדייט ולשאול, איזה כפתורים נלחצים אצלך כשאני אומרת דבר מסוים, או מה כואב לך, נכון? אנחנו כאילו לא מתייחסים לעולם הפנימי של הבן אדם הזה, ואני חושבת שזו הסיבה הכי עיקרית, המרכזית, שהורסת מערכות יחסים, זה כי אנחנו לא מתעסקים בסיפור הפנימי של אותו בן אדם. אנחנו לא מתעסקים בצלקות שהוא רכש בילדות שלו. אנחנו לא מתעסקים במה שכואב לו, אנחנו מתעסקים בחיצוני, בתוצאות, כי זה מה שלימדו אותנו. ואתם מבינים כמה זה יכול לשנות לא רק במערכות יחסים. גם קשר עם הורים, קשר עם אחים, אני אומרת לכם, ברגע שאני עשיתי את הריפוי עם עצמי, ורק ברגע שאני הצלחתי לראות את הכפתורים שנלחצים אצלי, כי אני מזכירה לכם, אנשים הם שיקוף. אם אני לא רואה בעצמי משהו, אני בחיים לא אראה את זה בבן אדם אחר. רק כשאני אראה בעצמי שאני טובת לב, אני אצליח לראות טוב לב של בן אדם אחר. זה שיקוף, זה מראה. רק ברגע שאני הצלחתי לראות את הכפתורים שנלחצים אצלי, שנדלקים אצלי, מה מכאיב לי, וידעתי להיות בדיוק ספציפית, לאיזה פצע ופצע נלחץ לי כשאומרים לי א', ב', ג', ד', רק אז הצלחתי להסתכל על אבא שלי או על אחותי או על הסביבה הקרובה שלי ולהבין איזה כפתורים נלחצים אצלהם. וכשאבא שלי היה מתעצבן עליי, אז לא לקחתי את זה אישית ואמרתי, למה הוא מתעצבן עליי? איזה מעצבן, אין לי כוח, לא בא לי. לא. הסתכלתי ואמרתי, אני מבינה שזה לחץ לו על פצע הדחייה. אני מבינה שזה לחץ לו על פצע שאני כנראה לא מכבדת אותו מספיק. אני מבינה, אני מכילה, ועכשיו אני באה לפצע הזה, אני מורחת משחה, אני אומרת, מצטערת שפגעתי בך, ואני מחבקת ועוטפת. אתם מבינים כמה זה יכול לשנות לכם את מערכות היחסים, ואני אומרת לכם, ברגע שהבנתי את זה, הפכתי להיות בן אדם כל כך רגוע. בעבר שלי, אני יכולה לומר שהייתי בן אדם, אני לא אגיד לזה בן אדם עצבני, אבל הייתי חסרת סבלנות, כאילו יאללה, נו, ולמה זה לא עובד ככה, ולמה זה לא עובד ככה, ואם זה לא עובד בדרך שלי, אז אני לא רוצה שזה יעבוד. אבל זה כי לא הצלחתי לראות בעצמי את הסבלנות. וברגע שהתבוננתי פנימה, היום, אני אומרת לכם, יעבור פה טרקטור, יעבור פה פיל, לא יודעת, אנשים יבואו ויפריעו לי, אני אמתין, אני אחכה, ואני אתן לזה לחלוף. כמות הרוגע, אני מרגישה שאני כאילו מרחפת על ענן, ואתם אולי לא תצליחו להבין את זה, אבל אני אומרת לכם שעבודת ריפוי פנימית היא ברגע שבוחרים להסתכל לחושך בעיניים, ולהפסיק לברוח מהחושך, כי לימדו אותנו שלברוח מהחושך ולברוח מהכאב זה לא טוב. ברגע שמסתכלים על החושך, יושבים בכאב, יושבים בבכי, נותנים להכל לצאת החוצה, נכון? כשיש את הדבר הזה של הצפרדע הזאת ששמים פה ביד, איך זה נקרא? הקונגו? לא משנה, יש מין רעל של צפרדעים ששמים על היד, וזה בעצם מציף הכל. מה קורה? הגוף מקיא, הגוף מזיע, נכון? סחרחורות. זה בדיוק מה שקורה כשיושבים מול הכאב, יושבים מול החושך, ונותנים לו להקיא. נותנים לו להזיע, נותנים לפצעים לצאת החוצה. אני מכירה בזה, אבל אם אני אמשיך להסתתר ואמשיך לגונן על הפצע הזה, ואל תכאיב לי, ואני לא רוצה שתכאיב לי, ואני לא רוצה שתדרך על זה, ואני לא אתן לו לצאת החוצה, אני לא אחשוף אותו, אני תמיד אהיה במין מגננה, ובעצם מה שיקרה זה שמערכת העצבים שלי תיכנס תמיד לסטרס, נכון? אם יהיה לי כפתור שאני מרגישה שאני לא מספיק, אז אני תמיד אשמור עליו. רק שלא ילחצו לי על לא מספיק, רק שלא ילחצו לי על לא מספיק, ובגלל שזה מה שאני מרגישה, אז העולם הוא שיקוף, אז רוב האנשים שיבואו לחיים שלי ילחצו על הכפתור הזה שלא מספיק, אבל אני לא מוכנה לשבת מול הכאב ומול הבכי ולהרגיש את הכאב הזה, כי לימדו אותי שלכאוב זה לא טוב, אז אני אמשיך ללכת למערכות יחסים שכביכול יספקו לי את הדופמין הזה שאני במערכת יחסים ויספקו לי עונג, אבל גם אותו בן אדם ילחץ לי על אותו כפתור שאני לא מספיק, עד הרגע שאני אבחר להתמודד עם הכפתור של אני לא מספיק, שאני אשב ואני אפקה. וכמו הרעל של הצפרדע, אני אתן לזה פשוט לצאת החוצה, אני אקיא את זה, אני אזיע את זה, זה כבר יהיה בחוץ, כבר אין לי ברירה, אני חייבת להתמודד עם זה. רק אז הריפוי האמיתי יקרה. איזה כיף, הצלחתי להוציא משהו שכאילו, וואו, אוקיי, סבבה. נקודה שכתבתי, וכתבתי את זה בגדול, כלום לא בשליטה שלנו. התחלתי בזה בתחילת הפרק, אבל כמו שאמרתי, אנחנו מנסים לשלוט בחיים שלנו, אנחנו מנסים לרדוף אחרי תוצאות, אחרי הישגים, אחרי כסף, אנחנו מאבדים את מהות החיים שכאילו, וואלה, באנו לחיים האלה ליהנות. אנחנו כאילו היום כזה בדרך, אני נוסעת ואני קולטת שלא שמתי לב, איזה יפים השמיים, או לא שמתי לב לצמחייה, ואני עושה את הדרך הזאת מלא פעמים. וכאילו כשאנחנו במרדף אחרי תוצאות, כי החברה המערבית פשוט טסה אחרי תוצאות ואחרי כסף, אנחנו בטוחים שזה מה שאנחנו צריכים לעשות, כי אם רק יהיה לי את הכסף הזה, אם רק יהיה לי את הבית הזה, אז אני אהיה מאושר, ואם רק יהיה לי את ההצלחה הזאת, אני אהיה מאושר. אבל אתם לא מבינים שאושר זה state of mind.
אושר זה גם להיות בלי כלום, ואני עדיין אהיה מאושר. אושר זה לגור אצל אבא שלי בגיל 28, בלי עבודה, בלי מערכת יחסים, בלי הרבה חברים, לקום בבוקר ולהגיד לבורא עולם, וואו, איזה כיף שאני חיה, תודה על האושר הזה, תודה על השפע, תודה על המים במקרר, תודה על האוכל שבמקרר, תודה על הרכב שלי, תודה שאני רואה, תודה על הדיבור שלי. דברים שאנחנו בכלל לא אומרים עליהם, תודה, כאילו זה כל כך לא מובן מאליו, ואנחנו בטוחים שקמנו בבוקר, וזה ממש ממש אידיאלי שיש לנו שתי ידיים ושתי רגליים, ושאנחנו יכולים לראות ולנשום ולהריח ולשמוע מוזיקה. אנחנו מתייחסים לכל הדברים האלה באהלן אהלן, אבל אם רק נדע להסתכל על הדברים הקטנים, שהם לא מובנים מאליו, אם רק נדע להוקיר תודה על הדברים האלה, במקום לרדוף כל הזמן על היותר, נכון? יש כזה משל שאומר שבן אדם רוצה, זה לא משל, לצערי זה במציאות, אבל בן אדם שאומר שהוא רוצה 1,000,000 שקל, וזה החלום שלו, ואז הוא מגיע ל1,000,000 שקל, והוא רוצה 2 מיליון, והוא יגיע ל2 מיליון, והוא רוצה 3 מיליון, נכון? תמיד הוא ירצה את השלב הבא, תמיד הוא ירצה יותר, אבל זה אף פעם לא יסתיים, אנשים לא מבינים את זה, כאילו הם אומרים, שאני אגיע לזה, אז אני אהיה מאושר, וככה אני הייתי. וברגע שהבנתי שאני מסתפקת במה שיש לי, זה לא אומר שאני לא רוצה כסף, זה לא אומר שאני לא רוצה את הבית היוקרתי הזה שאני רוצה, אני אשיג את זה, אבל אני לא אתלה את האושר שלי בדבר הזה, אני אהיה מאושרת, רק הקמתי בבוקר ואני רואה את אבא שלי בריא, רק הקמתי בבוקר ויש לי שפע במקרר, רק הקמתי בבוקר ואני אשכרה יכולה לראות, ואנחנו בטוחים שכאילו הרבה דברים בשליטה שלנו, אנחנו בטוחים שבאנו לעולם בשביל להשיג תוצאות, לעשות כסף, רק כשנעשה את הכסף נהיה מאושרים, וזהו, ועשינו את שלנו ואנחנו יכולים למות בשקט, אבל אנחנו לא מבינים שכאילו הנשמה שלנו באה לפה ליהנות, באה לחוות, וחלק מהחוויה וההנאה זה גם לכאוב, זה גם להתמודד עם הפצעים, כאילו יש את הבריחה הזו מהכאב, מהקשה, מלמדים אותנו תמיד להיות בסדר, תמיד להיות שמחים, מראים לנו ברשתות החברתיות את החיים המאושרים, את החיים הברודים, וכאילו מה היה קורה אם כל האנשים היו משתפים באמת את החיים שלהם? כמה רוגע ושלווה זה היה קורה, ובדיוק אתמול העליתי פוסט שיש איזה כזה טרנד שנקרא בייקון אבוקדו, משהו כזה שאנשים אומרים, כמה מהר אני יכולה להגיד בייקון אבוקדו, ואז הם אומרים בייקון אבוקדו, ואז בהילוך איטי כזה איזה משפט שנוגע להם, נניח אני מרגישה שאני לא מעניינת אף אחד, או אם רק הייתם יודעים כמה פעמים רציתי להתאבד, כאילו זה לא דברים זה דברים שאני שמעתי ויצא לי להתקל, ואני יצא לי להסתכל על זה ולהגיד, אם רק רוב העולם היה משקף באמת את מה שקורה, אם רק היינו באמת מדברים באותנטיות ובפתיחות, רוב האנשים לא היו מרגישים מתוסכלים כל כך, כי בעצם מה שקורה זה שאנחנו מגיעים לעולם, וכל כך הרבה אנשים רוצים ליהנות ורוצים לבלות, אבל אז מלמדים אותנו שאנחנו חייבים להיות במרדף אחרי תוצאות והישגים וכסף, ואז כאילו יש התנגשות, אבל אני רוצה לטוס לחול, ובאי ליהנות, ובאי לחוות, זה מה שהנשמה שלי רוצה, אבל לא, את חייבת לשבת וללמוד תואר ולעשות כסף, כי זה מה שצריך, נכון? ואז איבדנו את מהות החיים. ואז בעצם כל השליטה שחשבנו שאנחנו כאילו יש אם עכשיו אני אחזיק חבל ואני אלפף אותו ממש חזק, תחשבו שהוא מלופף ביד שלי, ואני אתפוס אותו ואני אמשוך, היד שלי תתחיל להיקרע, היא תתחיל להיפצע, הדם יתחיל לנזול. אבל אם רק אני אשחרר את החבל, יהיה מלא מרחב ריפוי ליד שלי. פתאום אני אוכל להחליט במה אני רוצה לאחוז, אני רוצה להחזיק את הכוס הזאת, אני רוצה להחזיק את העציץ, יהיה לי את המרחב הזה, ואם רק אני אשחרר שליטה, ואני פשוט אלך אחרי הלב, באמת, זה כאילו, אולי שמע מוזר להרבה אנשים, כי כל כך הרבה אנשים אומרים לכם, תציבו מטרה, ותשיגו אותה, ותעשו ככה, אני גם בעד זה, אבל לא רק זה, לא רק זכרי, ואחד הדברים שלמדתי היה לחבר את האנרגיה הנקבית והזכרית שלי, ואני רוצה לומר לכם שאני בן אדם הכי נקבי שיכול להיות עכשיו, אני בן נונשלנט, אני כאילו, אין, זה התקופה הכי טובה שחוויתי בחיים שלי, וזה הזוי, כי אם הייתם שואלים אותי לפני חצי שנה, אם תגורי אצל אבא שלך ולא תהיה לך עבודה, ולא יהיה לך הרבה את כל מה שרצית, האם תהיי מאושרת? הייתי אומרת לכם, אין מצב, כאילו, סבל, דיכאון, בכי, ממורמרת. ואני כל כך מאושרת, אני כל כך שמחה שאלה החיים שלי, כי הייתי בטוחה שכשאני אשיג את הכסף, שאני אשיג את הבית הזה, שאני אשיג את העסק שמכניס לי 40,000 שקל, אז אני אהיה מאושרת, אבל בעצם השגתי את החלום הכי גדול שלי, שזה להפוך להיות בן אדם מאושר, מעצם היותו הוא. ולהיות בן אדם מאושר, מעצם היותך אתה, זה להכיר תודה על הרגעים הכי קטנים שיש לנו בחיים. והחיים לא מובנים מאליו. כאילו, אני קולטת כמה דברים לקחתי כמובן מאליו, וזה גורם לי, וההבנה הזו גרמה לי להסתכל אחורה, ולשחרר כל כעס, וכל טינה, וכל מילה לא טובה שהיו לי על אנשים שהכרתי, על מערכות יחסים שהיו לי בעבר, וזה גרם לי להסתכל אחורה ולהגיד, איזה מזל שהכרתי אותם, תודה, ולשלוח להם מלא אהבה. יש איזו שיטת ריפוי כזו שנקראת
אופונופו, שבעצם הריפוי קורה זה שאני יושבת פה, ואני חושבת על בן אדם, ואני אומרת לו, אני סולחת לך, אני שומעת אותך, אני אוהבת אותך, משהו כזה, ואומרים שהריפוי באמת מתרחש מבפנים, ובפיזיקה הקוונטית, בעצם אומרים, מה זה אומרים? זה מה שקורה, שיש אטום מסוים, נניח תחשבו שיש כאן אטום, ויש אטום אחר באלפי שנות אור, מרחק אלפי שנות אור, ואם האטום הזה יסתובב, גם האטום ההוא יסתובב. ובעצם זה מה שקורה בריפוי. כשאני יושבת פה, ואני לוקחת נשימה ואני אומרת, אני אוהבת אותך, אני סולחת לך, אני רואה אותך. בעצם אותו בן אדם שאני מדברת עליו, הוא האטום של שנות אור, בפיזיקה הקוונטית, והוא מרגיש את הריפוי הזה, וזה מה שזה גרם לי לעשות. לשלוח ריפוי לכולם, ולשלוח סליחה לכולם, רק כי למדתי להוקיר תודה, רק כי למדתי להפסיק להסתכל על תוצאות חיצוניות, ולחשוב שברגע שאני אשיג אותם, אז אני מאושרת. ואם כבר מדברים על כאילו ליהנות מהחיים, אז אני רוצה לספר לכם, אני מתרגשת להגיד את זה, סגרתי כרטיס לסרילנקה. סגרתי כרטיס לסרילנקה לבד. מה קורה לי? I don't know. אני לא יודעת מאיפה האומץ הזה, אני לא יודעת, אבל אני רוצה לספר לכם שלפני כמעט 3 שנים הייתי בסרילנקה, טסתי עם קבוצה, ובעצם הייתי אחרי כזה ניתוח ל10 שקדים, והייתי אחרי מערכת יחסים, וטסתי כבריחה. אמרתי, אני באה למסיבות, ואלכוהול, וסיגריות, וכאילו, זו הייתה החוויה, ופתאום יש לי ריפוי מטורף, עזבו שאני ממש אוהבת את סרילנקה, אבל פתאום אני מסתכלת על זה, ואני אומרת, אני טסה לא מבריחה, אני טסה מבחירה, ושימו לב שבריחה ובחירה זה אותו שורש. אני טסה מבחירה, והתהליך ריפוי הזה שעשיתי ב4 חודשים האחרונים, סוגר לי את זה בצורה מושלמת בטיול הזה, ושימו לב עוד משהו מטורף. כשסגרתי את הטיסה, סגרתי אותה ב-9. ב9 לספטמבר 2025 זה יוצא 9, ואני אומרת, מה הסיכוי? מה הסיכוי? אחרי זה אנשים יחשבו שכאילו החיים קורים לנו, נכון? במקרה סגרתי טיסה, אבל כאילו היקום מוביל אותי ל-999, מי שלא יודע, 999 בעולם הנומרולוגיה, בעולם המספרים, זה סיומים של פרק ישן, של עבר ישן, של התחלה, של דברים חדשים, ואני אומרת, איזה מטורף שהיקום מוביל אותי בדיוק לנקודה הזאת, הוא ידע שבדיוק בנקודה הזאת, אני אשב מול המחשב ואני אשקשק, שקשקתי, הייתי עם אחותי בטלפון ואמרתי לה, לסגור את הטיסה, אני לא יודעת ומה יהיה, ומה אני אעשה לבד, ואיך אני אעשה 7 שעות, איך אני אעשה לארוגם בי, ומה אני אעשה, והכל, מה אני אעשה, ופתאום, אודיה, תרגי, את נוסעת מבחירה, את לא נוסעת כי את בורחת לאלכוהול, והחלטתי שאת הטיסה הזו, אני הולכת לעשות בהתחברות פנימה, לא מסיבות, לא אלכוהול, לא סיגריות, לא כל מיני דופמינים מסוימים, אני באה להתנקות, ואני חוזרת מסרילנקה, אני מבטיחה לכם, אני חוזרת מסרילנקה, אתם כאילו אורות, אני חוזרת באורות, אני מרגישה שבטיול הזה הולכת ליפול עליי איזו תובנה, איזה משהו שכאילו, משהו שיגיד לי זה מה שאת צריכה לעשות, כי אני עדיין מנסה להבין מה אני רוצה לעשות, אני יודעת שאני רוצה לעזור לאנשים, אבל לא מהמקום הזה שאמרו לי שאת צריכה לעשות קואוצ'ינג, ואת צריכה לעשות NLP ולעמוד על במות ועסק וכסף, תראו איך הלב שלי מתרחב, זה כאילו, תראו את הגוף, איך הוא מגיב. אני מרגישה שבא לי להראות לאנשים שאפשר לחיות מתוך שמחה, שאפשר לעשות מה שאתם אוהבים מתוך הנאה. אני מרגישה שאני אשב שם מול החוף עם קוקוס ביד, ופשוט תיפול עליי תובנה שזה מה שאני צריכה לעשות, ואני מבטיחה לכם, אני טסה לשבועיים, כאילו אני חוזרת יום לפני ראש השנה, כי אין מצב שאני מפספסת ראש השנה עם המשפחה שלי, אבל אני מרגישה שאני חוזרת ומשהו חדש הולך לקרות, וזה כאילו מסכם לי את הצורה הזו. אני אומרת, איזה הזיה שב4 חודשים השתניתי, אני כאילו במשך 25 שנה מנסה להפוך להיות האדם הזה, ורק ברגע ששחררתי, רק ברגע שהרפאתי אחיזה, מכל מה שאני מכירה, שהפסקתי לרדוף, שהפסקתי להיות במרוץ הזה, בגלגל הזה של האחבר, של האוגר, רק ברגע הזה שירדתי, ראיתי עולם. תחשבו שאני רצה לזה, וכאילו מתעייפת, ואז אני יוצאת, ואני אומרת, וואו, יש פה עצים, יש פה שטיח, יש פה אור, יש פה אותי, כאילו, לא הצלחתי לראות את זה, וכשאני רואה את זה, אני מתחילה לחוש את זה, אני מתחילה להרגיש את זה, איך זה מרגיש לי, איך זה נראה לי, והחיים זה לא מסלול אחד, תבינו את זה, החיים זה לא מסלול אחד, אם אמרו לכם שאתם צריכים להיות מקליטי פודקאסט, לצורך הדוגמה, אני אומרת את זה כי זה רק מה שצץ לי, מי אומר שבגיל 40 אתם לא תקומו ותחליטו שאתם רוצים להיות רקדנית בלט?
ומה זה אומר עליכם? כאילו, אנחנו בטוחים שזה אומר עלינו משהו. לאף אחד לא אכפת מכם. לאף אחד לא אכפת מה תעשו. לאף אחד לא אכפת איזה סרטון תעלו. לאף אחד לא אכפת איך תתלבשו. תעשו מה שעושה לכם טוב. שכחנו שכאילו, היה את הנובה, ויש פיגועים, ואנשים נהרגו בשנייה וחצי. בשנייה וחצי. ואם היו אומרים לכם שמחר, או מחרתיים, או עוד שבועיים, זה יהיה היום האחרון שלכם. מה הייתם הולכים לעשות? איזה חלום הייתם הולכים להגשים? מה הייתם אומרים לאותו בן אדם? אנחנו כאילו כל כך עסוקים במשחקי אגו, ואני לא יענה לו, נכון? אני יענה לו עוד שעתיים, ואני יענה לו מחר, כדי שהוא יחשוב שאני קשה להשגה, ואני ואחותי בדיוק אתמול הייתה לנו שיחה על זה, שאנחנו לא מאמינות בזה. כאילו, תקראו לזה תמימות, תקראו לזה נאיביות, אבל אנחנו לא מאמינות בזה. אם גבר ישלח לי הודעה, גבר שרוצה אותי, ויראה לי לנכון לענות לו דקה אחרי, אז אני אענה לו דקה אחרי. מי אמר שצריך לעשות את המשחק הזה? ואם באותו הרגע זה היה מדויק, ואם אני אענה לו מחר, ומחר יקרה לו משהו, או יקרה לי משהו, נכון? יש לנו כזה נטייה לחשוב, כאילו לתכנן איזשהו משהו, טוב, מחר אני אצלם את הפודקאסט הזה, מגיע מחר, לא בא לי, אני אעשה את זה מחר, אבל מי מבטיח שיהיה מחר? מי מבטיח שמחר אתם תקומו אותו דבר? מי מבטיח שמחר יהיה לכם את יכולת הדיבור? מי מבטיח שמחר אתם תוכלו לשבת פה אותו דבר, כאילו, תנצלו את החיים, תפסיקו לרדוף אחרי דברים חיצוניים, אחרי דברים חומריים, תעריכו את המשפחה שלכם, אני כאילו עולה לי לפקוד שאני חושבת על זה, אבל אבא שלי הוא הבן אדם? אבא שלי הוא הבן אדם הכי חשוב לי בעולם. וכל כך הרבה שנים כעסתי עליו. כי שפטתי אותו על הפצעים שלו. כי לא הצלחתי לראות בעצמי את הפצעים. אז כאילו הייתי בטוחה שהוא כועס כי הוא בן אדם עצבני. והייתי בטוחה שהוא מציב לי גבולות כי הוא בן אדם קשה, וכעסתי עליו. ורק בתקופה הזו שאני אצל אבא שלי, אני מצליחה לראות איזה בן אדם טוב הוא. ואני כאילו... אני לא אגיד מתחרטת, כי הכל מדויק, אבל אני מסתכלת אחורה ואני אומרת, כמה שנים יפות היו יכולות להיות לנו יחד. אני כאילו מחכה לרגע שהוא יחזור הביתה מהעבודה, אני מחכה לספר לו, אני מספרת לו דברים, כאילו החברה הכי טובה שלי, אתמול בערב בכיתי לו על איזה משהו שכואב לי, והוא בא אליי ואומר לי, תודה ששיתפת אותי, איזה כיף. כאילו אני אומרת, אנחנו כל כך עסוקים בלכעוס, אנחנו כל כך עסוקים בתוצאות חיצוניות, בלא להעריך את הדברים הקטנים, ומי מבטיח לכם שזה יהיה פה מחר? מי מבטיח לכם? סבתא שלי עברה, משתפת פה הרבה דברים אישיים, אבל סבתא שלי עברה אירוע מוחי לפני כמעט חודשיים, והייתי בטוחה שאני לא כל כך מחוברת אליה. כאילו, בסדר, סבתא שלי. ואחרי האירוע המוחי, אמרו שזה יפגע לה, שתהיה לה פגיעה מוטורית בגמגמתי. למה גמגמתי? עוד פעם, מההתחלה. אחרי האירוע המוחי אמרו שתהיה לה פגיעה מוטורית בצד ימין של הגוף, ויצאה ג'דאית, סבתא שלי כאילו האישה הכי חזקה שאני מכירה, כמו אבא שלי, חיים שלי. ובעצם אחרי שבוע התחילה גמגום בדיבור, והיום היא לא מצליחה להוציא מילה אחת. וכאילו אני מתקשרת אליה, ואני אומרת לה, סבתא, מה איתך? ואני רוצה לדבר איתה. והיא לא יכולה לדבר איתי. היא לא יכולה להגיד לי, מה קורה? תחשבו איזה כאילו, אני חושבת עליה ואני אומרת, בטח היא רוצה להגיד לי כל כך הרבה דברים, בטח היא רוצה להגיד לי שהיא מתוסכלת, בטח היא רוצה להגיד לי שכואב לה, בטח היא רוצה להגיד לי שהיא אוהבת אותי. תחשבו, ביום אחד נלקחה מבן אדם אופציית הדיבור שלו. וסבתא שהיא הייתה בן אדם שמדבר, לא משנה מה קרה לה, לא משנה מה היא עברה, והיא עברה, היא תמיד הייתה מדברת, ואני מוצאת את עצמי, מתקשרת אליה, וצמאה לדעת מה קורה איתה. ובגלל זה אני אומרת לכם, החיים קצרים, כאילו, תפסיקו, אין בעיה, נראה לי יקיר הגיע. אין בעיה שתעשו את הכסף הזה, אני לא אומרת שזה רע, אני לא אומרת שתוצאות זה רע, אני לא אומרת שכסף זה רע, אבל כאילו, תלמדו גם לשלב את זה עם הדברים הקטנים, תלמדו להעריך את הדברים שלא מובנים מאליו. זה עשה לי כואב לחשוב על סבתא שלי. אני אתקשר אליה כשאני אצא מפה. וזה בנימה הזו, ואני רוצה לראות שנייה מה לא דיברתי. נכון? תמיד אני באה לי פה עם מלא נקודות, כאילו מלא, ואז איכשהו יצא שדיברתי על הכל. עם מה אני רוצה לסגור את הפרק הזה? וואי, מטורף, דיברתי על הכל בלי לשים לב, כשהבטן מדברת זה פשוט הזוי. סליחה, בכיתי, נו מה אני אעשה כשאני בוכה, אני ישר מנוזלת. אוקיי, טוב, נראה לי שסיימתי הכל. אני לא אכניס משהו שלא מדויק. היה לי כיף. נהניתי ממש. אני אוהבת אתכם. תהנו מהחיים. תעריכו את הדברים הקטנים. תסיימו לראות את הפרק הזה ולכו תגידו תודה. לכו, לא יודעת, לבן אדם הזה, תפסיקו לשחק משחקי אגו. תחשבו שמחר זה היום האחרון שלכם, ופשוט תחיו כאילו מחר אין מחר.
תחיו כאילו מחר אין מחר. אחלה משפט. זהו, ואני אגיד שאם אהבתם את הפרק, אם הוא מדבר אליכם, תעשו סאבסקרייב, ממש ממש חשוב לי שהפודקאסט הזה יוצף, ושאנשים יופץ, ממש חשוב לי שהפודקאסט הזה יופץ, ושאנשים ישמעו אותו, תעשו לייק, תירשמו לערוץ, תעשו סאבסקרייב, תגיבו לי, תנו לי גם, אני נותנת פה כאילו, נותנת תוכן וכיף לי לדבר, אבל תנו לי גם, ואיזה כיף זה גם לבקש, נכון? איזה כיף זה לא לשחק משחקי אגו ולהגיד, אני לא אגיד כי... בקיצור, העולם הזה הרבה יותר פשוט ממה שאנחנו חושבים. זהו, אני אוהבת אתכם, ואנחנו ניפגש בפרק הבא. I love you, צ'או.